כן, תודה רבה לכל מי שהצטרף. אז באמת בכמה דקות אני רוצה להסביר בעצם על המערכת, מה היא נועדה ומה היא עושה, ואז להציג אותה ממש ממש בקצרה. אז המערכת זיו צ'אב נוצרה כדי לנהל IOCs וקבצי יארה. המטרה הייתה לתת פשטות וגמישות גם בהתקנה, גם באופן התפעול, והיישום דרך המערכת, ומטרה נוספת שהיא דווקא די נרחבת מאוד במערכת הזאת, זה לתת אמביציה ומוטיבציה לאנליסט לבצע את ה-threat hunting, למצוא את ה-IOC's value, לכתוב קבצי יארה, ואני כבר אציג בקצרה איך בעצם זה בא לידי ביטוי, אבל המערכת הזאת היא אמורה בעצם לתת מענה שהוא יותר מקיף וכוללני, הוא לא פתרון כבד כמו פתרונות אחרים שיש היום בשוק, הוא אופן סורס לחלוטין, כי אנחנו משתמשים כאן במלא ספריות אופן סורס, והוא רץ על מערכת לינוקס, ומי שרוצה יש גם איזה מסמך שמסביר בקצרה איך מבצעים את ההתקנה, אבל כאן אני רק אסביר ממש בפשטות איך זה בעצם משתמשים במערכת בצורה כלילה ונוחה. אז יש לנו את הטאב של ה-Search and Investigate, סליחה, יש לנו את הטאב של ה-Submit IOCs, כאן יש אפשרות להעלות IOCs יחידני, אפשר לבחור ערך IOC כמו נגיד הכתובת הזאתי, אז נגיד 99, כתובת, להגיד לו מה ה-IOC's type, IP או דומיין וכו', כאן להכניס קומנט, תגיות זה טוב בשביל אם נרצה לעשות חיפוש בעתיד ולמצוא את הדברים שתייקנו כדברים מאוד מאוד ספציפיים, אז יהיה פה, טיקט ID, אם לא נכניס טיקט ID אז יהיה טיקט ID ברירת מחדל, TTL time to live, לשייך אותו לקמפיין, אבל כמובן שצריך ליצור קודם כל את הקמפיין דרך הקמפיין גרף, בשביל שזה יהיה אפשרות אחת מהאופציות שמופיעות פה, ולשייך את זה לעצמנו, או לשייך את זה לאחד מחברי הצוות, אם חבר צוות מצא את ה-IOC הזה, אז לשייך את זה אליו, וכבר נראה לכם למה זה רלוונטי. ואז אנחנו בעצם עושים preview, ואנחנו יכולים לראות כאן את ה-IOC שמופיע למטה, מוכן בעצם למצב של approve, זה אומר שאם אנחנו לוחצים על approve הוא נכנס לפידים שאותן מערכות שמקושרות לזיו צ'אב רואות וחוסמות על פיהם, אז יש רשימות שחורות שנוצרות בעצם מההאזנה שלנו, והפיירוולים דוגמים וחוסמים. אז זה לגבי אם אנחנו מכניסים ערך יחידני, אפשר להכניס TXT שמלא כתובות שאתם רוצים להכניס בבת אחת, כמובן שיווצר כאן טבלה, צריך לעבור עליה לפני שאנחנו עושים ב-Proof All, כבר קרה מקרים שאנחנו רואים שהמערכת בעצם מקבלת URLים, אבל היא גם לומדת את ה-URL עצמו ואת הדומיין, אולי את הדומיין לא תרצו לחסום ואת ה-URL כן תרצו לחסום, אז לכן צריך לעבור על זה אחד אחד ולהחליט מה אנחנו רוצים, אבל אם אתם יודעים שזה משהו גורף, אפשר לעשות תמיד Proof All Validate. יש כאן גם את ה-CSV, שאפשרות להכניס קובץ CSV, ויש כאן פסט. פסט נועד בשביל קופי פסט, נגיד יש לכם סנדבוקס שהביא לכם מלא מידע מג'ונרט כזה מגעיל, שיש בו באמת את כל ה-IOCs מבולגנים, ואתם רוצים להכניס את זה, אז אתם פשוט עושים קופי פסט, פרביו, הוא פשוט ידפיס לכם מה הוא מצא, מה זה דומיינים, מה URLים, מה הכתובות, מה האשים, ופשוט צריך לעבור על זה ולעשות approve אחד אחד, או פשוט לעשות approve לכולם, אם אתם יודעים שזה valid. שימו לב, כשאתם עושים approve זה פשוט נכנס לטבלאות של החסימה. אז לכן צריך לשים כמה פעמים לב מה אתם מכניסים, שלא תחסימו משהו גורף. יש גם מנגנון הגנה מסוים ברמת אדמיניסטרטור, שלא ניכנס בו לעומק, אבל זה קיים, זאת אומרת, יש אפשרות לעשות שאנליסטים לא יכולים לחסום כל מה שהם רוצים. יארה מנג'ר, יש לנו אפשרות לבוא ולעשות upload לקובץ יארה, אחר כך לבדוק את הסינטקס שלו, ולעשות submit, רק אחרי שהוא עבר והוא successfully checked, יש אפשרות לכתוב inline יארה, אבל כמובן ה-inline הזה, זה לא כמו אתרים open source שזמינים אונליין, כן, זה פשוט נחמד שיש ואפשר לכתוב ישירות, גם פה יש את ה-check לסינטקסט,
ואז אפשר לעשות סאבמיט. כשעושים סאבמיט במקרה של יארה, אנחנו רוצים שיהיו עיניים נוספות שמסתכלות על זה, כי אם היארה שהאנליסט כתב הוא רוחבי מדי, מקיף מדי, זאת אומרת, יכול להיות שיחסמו בעקבותיו קבצים שאנחנו לא רוצים לחסום, לכן כל פעם שהאנליסט עושה סאבמיט, זה עובר לסטטוס של פנדינג, פה, פנדינג, והאדמיניסטרטור צריך להסתכל על זה ולאשר את זה, אפשר כאן לקרוא את הקובץ יארה, ואחרי שהאדמיניסטרטור מאשר את זה, אנחנו נראה את זה שזה עובר לכאן לאקטיב. עוד דבר שיש לנו, יש לנו search and investigate, אנחנו יכולים לחפש כאן דברים שכבר הוזנו, ואז להבין מתוך הדברים שהוזנו, אוקיי, סליחה, זה לא היה common נכון, בואו נכניס את זה ככה עוד פעם מעט חדש, אנחנו יכולים למצוא את הדברים שהמשתמשים הזינו, אנחנו יכולים לראות היסטורי, אם נלך נגיד על הכתובת שהיא כבר קיימת, בואו נגיד ככה, אולי יש לי משהו, הנה, זה פרמננט לדוגמה, הכתובת הזאת, אז יש לנו אדיט, אנחנו יכולים לעשות שינויים, אם אתם לא רוצים לעשות שינויים בקומנט, נגיד יש פה איזה קומנט מעניין, אתם לא רוצים לעשות שינויים, אפשר לעשות נוט, הנוט הזה יהיה אפשר לצפות בו כאן בהיסטורי. וזה בעצם הדרך להסתכל על הנוט שיש פה, אפשר לעשות לזה כמובן delete, ברגע שאנחנו עושים delete או שזה עבר למצב expired, הוא כמובן לא יהיה כבר ברשימות השחורות, אבל הוא מופיע כאן עדיין בחיפושים, כדי שנוכל לראות את ההיסטורי על אותו IOCs ומה קרה איתו. יש לנו את הקמפיין גרף, הקמפיין גרף זה ליצור קמפיין חדש, לתת לו description, וכל הרעיון בקמפיין גרף זה בעצם שאפשר באופן ויזואלי לראות את הקמפיין ואת ה-IOCs שמשויכים אליו. אתם יכולים ללחוץ גם על ה-IOCs השונים, ואתם יכולים לראות שזה פשוט מועתק. אם במקרה אני רוצה עכשיו לקחת את הכתובת הזאת, לעשות עליה איזה חיפוש באיזה, אני לא יודע, סנדבוקס חיצוני שזמין אונליין על הכתובת הזאת, אז יש לי בעצם להעתיק את ה-IOC, את ההש הזה, ולהתחיל לעשות את הבדיקות שלי הנוספות, אפשר לעשות לזה כמובן אקספורט בכמה צורות. יש כאן Enter Playbook, שזה האדמיניסטרטור יכול להכניס ולהטמיע, אלה פלייבוקים שבנויים אוטומטית, אבל זה נגיד המדריך עבודה לצוות סוק, זה פלייבוק שהאדמיניסטרטור הכניס כאן במערכת, וזה פשוט לתת ערך מוסף לאנליסטים, אז אם יש משהו שאתם רוצים להכניס, להטמיע, אפשר לעשות כאן גם סינונים, אפשר לראות כאן דברים מאוד מאוד ספציפיים, וכן הלאה וכן הלאה. יש כאן Intelligence Report, שזה יותר לצוות ההנהלה, ככה אפשר לדעת על כל הצוות שיש פה, מי הכי פעיל בצוות, בפילוח של חודשים, מה שנקרא ביג דאטה, ה-PDF שהוא נותן לנו, PDF דווקא מאוד מאוד יפה, גם זה פרויקט אופן סורס שלם שהכנסנו, לא משהו שאנחנו כתבנו בעצם. אני מחובר עם היוזר של יעל פה, אתם יכולים לראות, זה כמובן ההודעה מופיעה 10 שניות, וכאן אפשר לשנות את השם, אפשר לשנות rule description, אפשר לשנות ערכים שמופיעים פה, ויש לנו כמובן את ה-champ analysis, שזה בעצם הערך המוסף. בעצם מה קורה שאנליסט מכניס IOC, הוא מקבל על זה נקודות, הוא מקבל מדליות, הוא עובר שלבים. אז נגיד, אני מחובר כיעל ביטון, אז אני יכול לראות שאני נמצא ב-level 2, אני אמור להגיע ל-level 3, כרגע יש לי 215 נקודות, ויש לי 91 IOC שהוטמעו פה, זה המדליות, אם תעמדו על המדליה תראו למה התקבל המדליה הזאת, וזה בעצם הרעיון. עכשיו חוץ מזה ברפורט גם כתוב מי המשתמש הכי פעיל, אז ככה אם יש אפשרות להביא ערך מוסף, להגיד להנהלה, הנה זה הבן אדם הכי פעיל ואפשר לתגמל אותו ממש, אתם יודעים, תגמל, אז יאללה, שיראו את הנתונים הללו. בנוסף, יש כאן גם את הפיד פולס, הפיד פולס בעצם נותן לנו חיווי איזה ערכי IOCs נכנסו, איזה ערכי IOCs יצאו, כל הדברים האלה שאתם רואים פה בצד, זה ההתראות, אז אם אנליסט הכניס משהו שהוא קצת מוזר להכניס, אז יירשם כאן התראה, אפשר לעשות שההתראות האלה כבר יהיו ברמת חסימה by default, אבל עדיין אנחנו רוצים לתת לאנליסטים
אפשרות ללמוד ולהתפתח, זה חשוב. השאלה עד כמה אתם סומכים עליהם, אני בעד שאדמיניסטרטור תמיד ייתן להם את כל הכלים שאפשר לעשות. ואז מתקבלת ההתראות כאן, אפשר לעשות להם exclude, וזה פשוט עובר לתיבה הזאת פה בצד, למצב exclude, זה לגבי ה-feed pools, ויש לנו live state, live state זה הפילוח, נגיד אנחנו יכולים לדעת כמה הכתובות עכשיו יש בתוך הרשימה של הפידים, כתובות IP, כמה דומיינים יש בפידים שלנו, כמה האשים וכולי. כאן יש לנו את ה-top country, שבעצם זה לפי כתובות, אנחנו יודעים להגיד כל כתובת לאיזה country זה שייך, אז בערך להגיד, אוקיי, מה הדברים שאנחנו הכי חוסמים, גם כנ"ל ל-top level domain, וכנ"ל ל-top email domains, קמפיינים, כמה קמפיינים, כאן תראו רק את הקמפיינים הפעילים, כאילו נכון, ראינו פה שיש לי מלא קמפיינים, אבל הסיבה שאני רואה פה רק את שני אלה, זה בגלל ששני אלה קמפיינים פעילים, ואני רואה מה ה-IOCs הפעילים שיש בהם. Live feed זה אם מישהו נוסף בצוות מחובר עכשיו אלא משהו, זה פשוט יקפוץ פה ישר, אפשר לעשות לזה קופי, להתחיל לעשות את האנליטיקה שאני רוצה לעשות, ולהוסיף אולי ערך מוסף על מה שהוא עשה. כל פעולות שעושים פה, כל פעולות הזנה שעושים פה, מקבלים על זה נקודות ומדליות, זה חשוב. זה הדבר העיקרי שיש למערכת בעצם להציע, לעומת מערכות אחרות, בעצם לרומם את הצוות של האנליסטים, וגם יש פילוח שאומר לאנליסט במה כדאי לו להתמקד, מה כדאי לו לעשות. בנוסף יש לנו גם את הפיד קטלוג, שמראה לנו את כל הפידים, אז נגיד אם אני לוחץ על זה, אני יכול לראות את כל הדומיינים שקיימים פה, וכן הלאה, זה בעצם כל הפידים שיש לי, וגם את הקונקשנים שקיימים פה, זה בשביל שנוכל לעשות טראבל-שוטינג במקרה וחיברנו את המערכת ואנחנו לא מצאנו אם זה עובד. יש כאן עוד כל מיני דברים מעניינים, מגניבים, אני באמת ממליץ להוריד את זה, תראו את זה בקישור למטה, מה הקישורים הרלוונטיים, הספריית גיטהאב, וקובץ מדריך שיש על המערכת, אז אתם מוזמנים להשתמש, להשאיר פידבק שווה, מאוד נשמח לשמוע איך אצלכם זה זרם, ויאללה, בהצלחה לכולם.